אחד מהדברים שאנחנו מתכוננים למתן תורה, במשך כל התקופה של ספירת העומר בכל שבת ושבת בין פסח לבין חג שבועות, לומדים פרקי אבות. האריז"ל אומר שמי שמתקן את המידות שלו, שעיקר המידות זה מה שכנגד לאה, זה בחינת לאה, או הספירות שבזעיר האנפין שנגד לאה, הדעת והחסד והגבורה והחצי הראשון העליון של התפארת, זה עיקר המידות. מי שמתקן את המידות, בדרך ממילא הוא מתקן את כל המוחין, את כל השכל שלו. שוב, זה עכשיו עניין מאוד מאוד יסודי, שדווקא האריז"ל מגלה ומסביר את זה בנוגע לחטא דוד ובת שבע. אומר שמי שמתקן את המידות בשלמות, הוא אוטומטית מתקן את השכל שלו. עכשיו, תיקון השכל זה תיקון משיחי. אבל מי שמתקן את המעשים שלו, שזה הנהי, הנצח הוד יסוד, חלק המעשה שלו, הוא לא אוטומטי מתקן את המידות שלו. יש 3 רמות בכללות של הנפש, השכל, הרגש והמעשה. שבקבלה זה חב"ד, חגת, נהי. מה הוא אומר? שאם תיקנת, הרי ידוע שכל מה שהאדם נברא בעולם הזה, ככה רבינו סעדיה גאון אומר, הבעל שם טוב אומר שהוא גלגול של רבינו סעדיה גאון בנקודה הזאת בין היתר. הוא אומר שכל מה שהאדם נברא בעולם הזה זה לתקן את המידות שלו. לתקן את המידות שלו זה פרקי אבות. לתקן את המידות שלו זה בעיקר תיקון הפרצוף לאה. זה, כל תיקון זה קשור מאוד מאוד לסוד האישה. עכשיו, לתקן את המעשים, השולחן ערוך זה תיקון מעשים. את כל ההלכות בתורה זה לעשות מה שסור מרע ועשה טוב. לא לעשות עבירות, זה לעשות מצוות. כל הסור מרע ועשה טוב של התורה והמצוות זה תיקון הנהי של הבן אדם. פרקי אבות זה משהו אחר. פרקי אבות זה תיקון המידות. זה תיקון החגת. מה עם תיקון המוחין? תיקון המוחין זה משהו משיחי כתוב. חב"ד. לכן חסידות חב"ד זה... מי שמבין מה החידוש בביטוי הזה, זה משהו משיחי מאוד. בכל אופן, כאן דווקא בהסבר של האריז"ל לחטא של דוד ובת שבע, מה היה שם? מה הטעות של דוד המלך? הוא אומר שהטעות הייתה ככה. שהוא הבין, הוא ידע שכאשר יש תיקון מידות בשלמות, יש תיקון מוחין בדרך ממילא. במילים הכי פשוטות, מישהו טוב, יהודי טוב, באמת, הוא גם יהודי חכם. בתכלית החוכמה. לכן עיקר העבודה זה להיות טוב. אבל דוד השליך את זה על הרמה היותר נמוכה. והוא חשב שמישהו תיקן את רחל, שזה נגד הנהי, את המעשה, אוטומטי המידות מתוקנות. ובזה אותה שזה לא עובד ככה, שזה לקחת סוגיה מאוד מאוד עמוקה של האריז"ל, כלומר את זה במילים מאוד פשוטות. כלומר שהמעשים חייבים לתקן את המעשים, חייבים את הסור מרע ועשה טוב. אף על פי כן אל תטעה לחשוב שעל ידי תיקון המעשים תיקנתי את המידות שלי.
עכשיו, מה יצא לנו? שבאמת הלימוד של פרקי האבות זה התיקון האמיתי של בת שבע, של דוד ובת שבע, שזה תיקון מידות, שאוטומטי יש תיקון מוחין, ואז מהתיקון מוחין שנעשה מהתיקון מידות נולד מלך המשיח. חז"ל אומרים שראויה הייתה בת שבע לדוד מששת ימי בראשית, אלא שהחלה פגה, והוא לקח אותה לפני הזמן. אבל היא הבת זוג האמיתי שלו. האריזל אומר שדוד ובת שבע הם בעצם הגלגול העיקרי בתנ"ך של אדם וחווה. את חווה והאדם אכלו את הפרי האסור לפני הזמן. אם היו מחכים עד שבת, עד בת שבע, עד השבת השביעית, אז הפרי הזה היה מותר, היה אפילו מצווה. אבל גם הם אכלו פג את הפרי. לפי הפשט, הפרי של החטא הראשון, החטא של אדם וחווה בגן עדן מקדם, הוא תאנה, לכן אחר כך עשו מעלי תאנה חגורות להלביש את עצמם. יש פסוק בנוגע לשמשון הגיבור, שגם הלך אחרי עיניו. אז כתוב שזה הכל עלילה מהקודש ברוך הוא, נורא עלילה על בני אדם, כי תואנה הוא מבקש מפלישתים. תאנה זה לשון תואנה. כלומר שכל הסיפור הזה, זה הקודש ברוך סיבב את זה. רק מה, שאם היה חטא, החטא היה שלא חיכו. לא הייתה להם מידת ערך אפיים, כמו שכתוב אצלנו באריכות, שעיקר התיקון של כל החטאים, גם בגסות וגם בדקות, זה כאן וזה בדקות שבדקות, בגלל שכל מי שאומר שזה כמו שמשמע בפשט, הוא טועה. בכל אופן, כמו שאמרנו, היה פה משהו, ומה שעכשיו הסברנו שגם היה שיתוף בין דוד לבין בת שבע. והתיקון זה מידת ערך אפיים. רבי נחמן אומר שיש יצר הרע גס, סתם תאווה. יש יצר הרע של התלהבות יתר,
שמה יצר בזה? זה גם זה סוג של ישות, שאדם יותר מדי מתלהב, שהוא רוצה להתקרב, שזה נקרא להרוס, פן יהרסו. ויש יצר הרע של סתם התעוררות דינים. זה תורה עמוקה, זה ליקוטי מוהר"ן, תורה עין ב' בחלק א', כדאי ללמוד את זה. ושם הוא מדבר, זו התורה היחידה שמדבר על דוד ובת שבע. אבל המדרגה העליונה, שזה למעלה מכל שלוש היצר הרע האלה, שהם כנגד העולמות התחתונים, כלומר שיצר הרע גס זה בעשייה, והתלהבות יתר זה ביצירה, והתעוררות דינים, מינת דינים מתארים זה בינה עולם הבריאה, אבל צריך להגיע לאצילות, שהאצילות זה ערך אפיים, זה ביטול וערך אפיים, ביחד עם משיח נע. זה גם כן זה איזה מין פרדוקס. אבל כנראה שבשביל להגיע לייחוד הזה של המשיח נעל ביחד עם הערך אפיים ולא לאכול פגע את התאנה, שהתאנה הזאת היא התאנה הכי משובחת והכי טובה של ארץ ישראל, אבל לא לאכול אותה פגע, זה צריך תמיד של ערך אפיים.